המחוז של השירים. כן. עם הילדים המוכשרים. כן. והילדות הנהדרות. כן. רוצים לראות? אוקיי, אז קבלו אותם במחיאות כפיים סוערות. לאלפות הדרקונים, שני, פז, הדר, שני וליטל. בדרקון של הדרקון שלי כתוב נולד בסין בשנת 200. בדרקון של הדרקון שלי כתוב שהוא קטין שם פז, פז אז הביטו מסביב הוא נראה כבר בנטולה כשראשו בתל אביב קצת נבוד באפולה ואם שמעת סיפורים שונים בנדני דבדה, מעיין תומר, יאיר, פז, עידן ואיציק נשיקה קטנה, נוי נשיקה קטנה, בשתי לוליאניות נשיקה קטנה, בכלב המתוק נשיקה קטנה, לגורריות ושתיים גדולות למעלך החיות ולפעמים בא לי בכלל לעבור מלך הכיתה, עידן ואיציק ותומר גדן גדן ממש גדן גדן רציתי תמיד תמיד באותו הזמן החיים הם קרקס, לילך וטליה החיים הם קרקס, באוויר ולימים שהולכת על חבל מתוח החיים הם קרקס, הכניסה היא זמנית ומניסים שום דבר לא בטוח החיים הם קרקס, אני מתוקצת
יאיר, תומר, עידן ואיציק. את אומרת שהיא תמיד את מסתבכת. את אומרת שאני פגעתי בחדמול. את אומרת שעליי בכלל את לא סומכת. את אומרת שאני אשם בהכל. ליצן הקרקס, נטלי. מהזרית ישב, כולם כבר מחכים, שיש לו פזו בלחה מהשבוע. אני פעם לא מפסיק, עוד ועוד רק להתחיל. כי תמיד אני מוצא תלוש. אני הליצן של הקרקס, אני אל הגרע נכנס. ילד טוב, יאיר. אני ילד טוב, איזה ילד טוב. לא יוצא אף פעם עם פיג'מה לחול. לכל יום הוא לפי נסוע. זהו, תם חלקו הראשון של פסטיגל 96, אך לא נשלם. ביום שישי הבא, בשעה 6:30 בערב, נביא את חלקו השני של הפסטיגל בהשתתפות מיכל ינאי וצימי שביט, וכמובן, כמובן, הזוכים של השנה. חזרו אלינו בשבוע הבא.